הערב אחרי החדשות בערוץ 10. ביום ראשון תיפתח שנת הלימודים האקדמית, ואיתה האתגר הלימודי הגדול, לזכור טוב יותר את החומר. יש לנו כמה עצות ללימודים וליום יום. שלום לדוקטור מיכל איכט, קלינאית תקשורת במחלקה להפרעות תקשורת באוניברסיטת אריאל. מה קובע אם הזיכרון שלנו הוא טוב או לא טוב? יש כמה משתנים שמשפיעים על הזיכרון, ובכלל שהזיכרון הוא כל כך מורכב, אנחנו יודעים בשנים האחרונות שמדובר על כמה יכולות בעצם שעובדות במקביל. קצת קשה לענות על השאלה הזאת, בלי להגדיר מהו הזיכרון או לנסות לתאר אותו. אנחנו יודעים שיש למשל זיכרון לטווח קצר או זיכרון מיידי, אותו זיכרון שמשמש אותנו כדי לעקוב אחרי הוראות, להבין שאלות ולהתמודד עם הדברים שהם כאן ועכשיו. יש גם זיכרון לטווח ארוך, זיכרון של אירועים וידע שצברתי בעבר הרחוק. יש גם סוגי זיכרונות שונים שממוקמים במוח במקומות שונים. נכון. זיכרון לריח, זיכרון לטעם, זיכרון לפרצופים, זיכרון למספרי טלפון, זיכרון כל מיני. נכון. עד כמה הדבר הזה הוא תלוי תרגול? הדבר הזה הוא תלוי תרגול, זאת אומרת, יש כאן עניין של יכולת אישית. יש אנשים בעלי זיכרון טוב, ויש כאלה שהם יותר שכחנים. בדרך כלל נשים מנסים זוכרות מצוין מה שהיה בעבר. מה שהיה בעבר כן. זה בפנקס, ברור. אבל אנחנו באמת מנסים, מהחלק הקליני, מהחלק האקדמי, לבדוק איך אפשר לשפר את הזיכרון. מה אנחנו נייעץ לסטודנטים, לתלמידים. אני כקלינאי תקשורת מטפלת בילדים צעירים יותר, שגם הם עסוקים בלמידה של חומר רב, אוצר מילים חדש, וצריכים לזכור טוב יותר. החל מהגן אנחנו מתחילים ללמוד ולזכור. נכון, ילדים צעירים עסוקים בעצם באופן יומיומי בלמידה של מושגים חדשים ומילים חדשות, וככל שהגיל עולה והשעות האקדמיות עולות, אנחנו נתקעים יותר ויותר בצורך להשתמש בזיכרון. אז איך מתרגלים זיכרון? יש הרבה שיטות, כמו למשל לייצר איזושהי רשימה קצרה של מילים. למשל, אני הולכת לסופר, אני לוקחת איתי את הילד הקטן, ואני רוצה לעבוד איתו על שיפור הזיכרון. אני אומר לו בבית, זכור, כשאנחנו נגיע לסופר שאנחנו רוצים לקנות עיתון, לחם, ביצים וחלב. אני אחזור על הרשימה הזאת יחד איתו עוד כמה פעמים, עיתון, לחם, ביצים וחלב, ואני אבקש ממנו, כשאנחנו מגיעים לסופר, אתה זוכר מה ביקשתי ממך, מה היה ברשימה? אבקש ממנו לשלוף את הרשימה הזאת שוב. ויכולת כזאת של לשמור פריטים בודדים בזיכרון, זיכרון המיידי, היא מאוד מאוד חשובה. כלומר, שינון מספר פעמים נכון. של מה שאנחנו רוצים לזכור. נכון. התמונה שאנחנו רואים כאן, היא תמונה שהשתמשתי בה במחקר שערכנו לאחרונה באוניברסיטה, ערכתי אותו יחד עם עמית מהמחלקה לפסיכולוגיה, דוקטור יניב מאמה, ובמחקר הזה ניסינו להשתמש בשיטה מאוד לכאורה פשוטה וטבעית ויומיומית לשיפור הזיכרון, שנקראת אפקט ההפקה, או באנגלית production effect. האפקט הזה מתייחס לזיכרון טוב יותר, למילים שאנחנו אומרים בקול, לעומת מילים שאנחנו רק קוראים בשקט או שומעים אותן. ובמחקר הזה הראינו תמונות כאלו לילדים צעירים, ילדים בני 5, ילדים שעדיין לא קוראים וכותבים. מילים מוכרות, ארון, סירה, דובי, ביקשנו מהם לזכור את המילים. כאשר את חלקם הם רק הסתכלו בתמונות או הקשיבו לנסיין שאומר את המילים. וחלק מהמילים הם אמרו את המילים אותם. בעצמם, אמרו אותם פעם אחת. ולא הופתענו לגלות שבמבחן היזכרות שביצענו בסוף הניסוי, את אותן מילים שהילדים אמרו בקול, הם זכרו הרבה הרבה יותר טוב. המצע הזה קיים גם אצל סטודנטים, אצל מבוגרים, אפילו אצל קשישים. זה טוב, זה נכון לגבי תמונות כאלה, או גם לגבי מושגים או מילים נדירות? או זה בהחלט מתאים גם למילים שקוראים אותם. זאת אומרת, אם דיברנו קודם על מידה לקראת שנת הלימודים האקדמית, סטודנט שצריך ללמוד מילים, תלמיד שמתכונן לבחינה הפסיכומטרית ורוצה ללמוד עכשיו אוסף של מילים חדשות, אצל ילדים באמת עניין אותנו לדעת האם זה עובד גם בלמידה של מושגים חדשים. בחלק השני של אותו ניסוי השתמשנו במילים כמו, תמונות של מילים כמו אלו נראות כאן עכשיו. מילים לא כל כך מוכרות, עדרה, מגל, אנקול, מילים שלא נמצאות באוצר המילים של ילדים ב5, וגם את המילים האלה. גם לא של כל האנשים בגיל 25. זה כנראה, לצערנו כן. מחקר אחר.
וגם כאן זה עבד, זאת אומרת, כשהילדים אמרו, חזרו בקול על אותן מילים לראות מילים שהם לא הכירו ובעצם לא יודעים את המשמעות שלהם, הם זכרו אותם טוב יותר. ככה שזו טכניקה שנראית מאוד מבטיחה. לא מספיק לומר את המילים לילד, לבקש ממנו לחזור. זה גם תקף לגבי שאני אומר לעצמי, הכניתי את האוטו ברחוב דיזנגוף 232 מצד ימין. בהחלט כן. ומשנה את זה כדי לדעת ולא לחפש אותו ברחוב בן יהודה? בדיוק, בהחלט כן. והאפקט המקורי, האפקט הראשוני הזה, האפקט ההפקה, נמצא בעצם לחומר טוב. והמשמעות שלו היא כשאתה לומד חומר מתוך מחברת או ספר, חומר שאתה קורא, תאמר את המילים בקול. למדת בחוש הראייה, תוך כדי קריאה, תוסיף גם את חוש השמיעה כשאתה אומר את המילים בקולך. החלק השני שהיה עוד יותר מעניין, מה קורה כשאנחנו לומדים בהקשבה? זאת אומרת, כשאני יושבת בשיעור וצריכה לזכור את מה שהמורה או המרצה אומר, או אני מאזינה להרצאה, במקרה הזה, כתיבה של החומר מסייעת לשיפור זיכרון. אז עוד פעם, אם אני לומדת בחוש השמיעה, אני אוסיף את חוש הראייה על ידי, בדיוק, על ידי כך שאני אקרא את מה שכתבתי. אם בערב של אותה הרצאה תקראי את מה שכתבת ורק תקראי את זה, זה ייקלט עוד יותר טוב נכון. בזיכרון. נכון, כדאי כן. שהלמידה תהיה בכמה חושים. עכשיו, החלק הבעיה שלנו שאנחנו לא משתמשים בזיכרון היום, אני במקום לשנן שהכניתי את האוטו ברחוב דיזנגוף 230-220 וכך, אני לוקח היום את המצלמה, מצלם את האוטו ליד הבית של זהו, ויש לי את הקטע, נכון. את הכתרת. מספרי טלפון. מספרי טלפון, אנחנו לא זוכרים. ידענו המון מספרים בעל פה, והיום החיוג המקוצר של היד עושה בשבילנו את העבודה. בהזדקנות אנחנו שוכחים יותר, יש לנו פגיעה בעיקר בזיכרון לטווח קצר. נכון, זיכרונות באמת של אירועים שקרו ממש לאחרונה אנחנו לא זוכרים טוב, אבל דברים מהילדות המוקדמת, אפילו שפות שלמדנו בילדותנו אנחנו זוכרים היטב. אחד הממצאים המעניינים שבעצם תורמים לנו כדי להימנע מסוג כזה של שכחה, לחסן את עצמנו מפני שכחה כזו, זה למידה. השכלה גבוהה ולמידה, אימון של המוח בפעילויות כמו קריאה, כתיבה, תשבצים, חוג ברידג'. סודוקו. נכון, אלו להמשיך ולתפעל את המוח, את המערכת הקוגניטיבית שלנו, כדי שימשיכו להיוותר בקשרים חדשים בין התאים ומסלולים עוקפים. במידה ואכן תהיה פגיעה בחלק מהתאים, יש לנו מספיק מעקפים. ולפעמים לספר לנו סיפורים, כן? לקחת למשל ארון, היה שם דובי ובספינה, כן? ולהרכיב סיפור מהעניין. נכון מאוד, בהחלט. שהכנסנו את הדובי ואת סירה לתוך הארון. בהחלט כן, זו שיטה מצוינת. ילדים שהם גדולים או אנשים מבוגרים שיש להם ידע א' ב' יכולים לעשות כל מיני ראשי תיבות, נצח חדש באחיו. אני יכול לגלות לך בסוד שיש לי תרופה נהדרת להפרעות בזיכרון. אני אשמח לדעת. שכחתי איך קוראים לה. תודה רבה. תודה. תודה רבה לדוקטור מיכל איכט ולכם הצופים בבית. סיימנו להיום. חפשו אותנו גם בנענה 10 ועד אז רק בריאות שלנו ותזכרו, תתרגלו להתראות. הוא החל את דרכו כבונה תפאורות לתיאטרון.